שלום לכולם. מספרים על אדם שירש חנות מאבא שלו, חנות משגשגת, חנות מצליחה, חנות מפוארת. ברוך השם, המזל האיר פנים. הבן רק נכנס לחנות, לא עבר זמן, והחנות הלכה ודרדרה, אין קליינטים, אין תזוזה, שום דבר לא נמכר. שעמום אחד גדול. ניגש הבן לרב, אומר, כבוד הרב, קורה משהו מוזר. ירשתי חנות מאבא שלי, כשאבא היה שם, לא היה לו דקה של מנוחה, קליינט רודף קליינט, מחירה אחרי מחירה, אצלי הכל ישן. אומר הרב, תגיד לי בבקשה, מה אבא שלך היה עושה אם היה לו רגע פנוי בחנות? הוא אומר, אבא זיכרונו לברכה, היה פותח ספר תהילים, משנה, הלכה, לומד משהו. אומר הרב, נו, ומה אתה עושה כשיש לך זמן פנוי? אומר הבן, אני קורא עיתונים, פותח רדיו, ככה מעביר את הזמן. אומר הרב, פשוט מאוד, עכשיו הכל מובן. אבא שלך בזמן פנוי היה קורא תהילים, תורה, משנה, יצר הרע, היה רוצה להפריע לו מהלימוד, היה שולח קליינטים. אבל אתה בזמן הפנוי, מבזבז את הזמן שלך, לא עושה כלום, היצר הרע אומר שתמשיך לבזבז את הזמן, הוא דואג שהקליינטים לא יבואו. פרשת השבוע שלנו, פרשת ויצא, מגיע לכולנו מזל טוב. הפרשה שכל עם ישראל נולד, 11 מתוך 12 שבטים שנולדו ליעקב אבינו. היום אני רוצה להתעכב על שני שבטים מאוד מעניינים, יששכר וזבולון, הילד החמישי והשישי שנולדו ללאה. מספרת התורה על קריאת השמות של הילדים, איך לאה קרא לכל ילד שם. וחשוב להדגיש, דבר שלא הרבה יודעים אותו, כשהורים נותנים שם לילד, כתוב בשער הגלגולים להאריזל ובספר חסידים, זה מגיע ממקום של נבואה, של רוח הקודש, השראה מלמעלה. כשנותנים שם, זה לא כמו בסין, זורקים כפית על הרצפה, איזה צליל שיוצא, זה השם של הילד. כשהורים נותנים שם, צריך לתת שם יהודי, שם עם תוכן, שם חשוב. אז כשללאה נולד הילד השישי, היא בוחרת לתת את השם של הילד זבולון. למה זבולון? היא מנמקת ומסבירה, אומרת התורה בפרשתנו, ותער עוד לאה ותלד בן שישי ליעקב, ותאמר לאה, זבדני אלוהים זבד טוב, הפעם יזבלני אישי, כי ילדתי לו 6 בנים, ותקרא את שמו זבולון. מה זה בדיוק המילים האלו, יזבלני אישי? אומר לנו רש"י. לשון בית זבול, בית מדור, מעתה לא תהא עיקר דירתו אלא עמי. זה ההסבר של רש"י. זבולון מלשון בית זבול, בית מדור. בית המקדש גם קוראים לו בית זבול. למה? כי זה הדירה של אלוקים, הדירה של בורא עולם. אומרת לאה, בזכות הילד הזה, בזכות זבולון, יעקב עכשיו עיקר דירתו יהיה איתי. וכל אחד ששומע את זה, נתפלא מאוד. בואו נחשוב רגע, מי הוא היה זבולון? ומי היה אח שלו הגדול, החמישי, יששכר? זבולון, הוא היה איש העסקים, איש המסחר, העובד, איש הביזנס. אבל יששכר היה האיש של לימוד התורה, ראש הישיבה, הרב הגאון, הדיין, הפוסק, מורה הצדק. אז המתבקש היה, אולי אחרי שיששכר ייוולד, לאה תגיד, עכשיו יעקב צריך להיות עיקר דירתו איתי, כי ילדתי ילד שממשיך את מסורת יעקב, תלמיד חכם גדול. אבל דווקא כשהבן הסוחר נולד, הבן הגביר, דווקא אז יעקב עכשיו יעבור להיות עיקר דירתו אצל לאה? ממתי, אני שואל אתכם, הבן הסוחר, הבן הגביר, נהיה יותר חשוב מהבן השקדן, התלמיד חכם הגאון המופלא? והשאלה הזאת היא לא רק בפרשת השבוע שלנו, היא מופיעה גם כשיעקב אבינו לפני מותו מברך את ילדיו, וכשמשה רבינו לפני מותו מברך את השבטים. שתיהם מקדימים את זבולון ליששכר. וכמו שאומר משה רבינו, שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. משבט זבולון יצאו כל אנשי העסקים, אנשי המסחר, אנשי הביזנס. משבט יששכר יצאו כל התלמידי חכמים, הרבנים, מורי הצדק. שבט זבולון ויששכר היה להם שותפות ועסקה. זבולון אמרו, אנחנו נביא את הכסף,
נביא את הפרנסה, אתם תשבו ותלמדו. שבט יששכר יכל לשבת בראש שקט, רגוע מכל הטרדות הפרנסה, כי שבט זבולון, האח מאמריקה, דואג לכל מה שצריך. אומר הרבינו בחיי דבר מדהים, מה הפירוש שמח זבולון בצאתך? זבולון, כשאתה יוצא מהעולם בצאתך אחרי 120 תשמח, כי אתה הולך ישר לגן עדן בזכות התמיכה שלך ביששכר. מה הכוונה? היה פעם איש עסקים, לא חכם גדול ולא טיפש קטן. הוא לא כל כך היה שייך ללימוד תורה, להלכה, משנה, זה היה רחוק ממנו. אבל כשאחרי 120 הוא הגיע למעלה, אמרו לו ברוך הבא, אינך מוזמן לחיי גן עדן. הוא שאל, אני? אתם בטוחים? אמרו לו, כן, אתה למדת את כל הגמרא, את המשנה, מסרת שיעור בפרשת שבוע, פרשה לחיים. הוא אומר, אני? אתם מתבלבלים, זה לא אני. אמרו לו, אתה, כי אתה תמכת, אתה עזרת, אתה תרמת, בזכותך יכלו ללמוד, בזכותך יכלו להצליח, אתה העברת את השיעור כל שבוע, לא סתם הגיעו ל1,000 מנויים במדור של הרב יהודה ליפש, לא סתם יש מאות צפיות של אנשים. מי שהעביר את השיעור, מי שתמך, מי שעזר, הוא נזקפת לו כל הזכות הזו. אבל עדיין כל אחד שואל את עצמו, בסדר, זבולון תומך ביששכר, תומך בלימוד התורה, תומך בישיבות, אבל זה גורם לו לעקוף את יששכר? שלכן, רק כשזבולון נולד, לאה אומרת עכשיו יעקב, עיקר דירתו יהיה אצלי. המתבקש היה אחרי שיששכר נולד, שלאה תגיד שעכשיו עיקר דירתו של יעקב אצלי, כי נולד הילד שממשיך את לימוד התורה. כדי להבין את זה, בואו נחשוב רגע. מה ההבדל בין אנשי עסקים לתלמידי חכמים? בין אנשים שעובדים לפרנסתם, העובדים בשוק מחנה יהודה, אנשים שבעלי חנויות, או אברכי הכולל ופוסקי ההלכה. מי שלומד תורה כל היום, הוא נמצא במקום אחד, רק רואה את הספרים, הוא לא פוגש עולם גדול, הוא לא פוגש הרבה אנשים, הוא לא מנהל שיחות עם עוברים ושבים, הוא עסוק במה? בספר שהוא לומד בו. זה דבר אחד. האיש עסקים, פוגש אנשים, מנהל שיחות, רואה עולם. הדבר השני, האיש שלומד תורה הוא כל היום במקום סגור, אין לו כל כך ניסיונות והתמודדויות ואתגרים כמו שיש לאיש העסקים, לאיש שעובד. האיש שעובד פוגש אנשים שלא תמיד לבושים כמו שצריך, קופצים לו פרסומות, יש לו התמודדויות כל הזמן על יושר, על אמונה, איך לנהל את העסק שלו. לתלמיד חכם מה ההתלבטות שלו? האם ללמוד משנה או גמרא? האם ללמוד חסידות או קבלה? זה ההתלבטויות שלו. אז דווקא אנשי העסקים, התורה מקדימה אותם את זבולון לפני יששכר, ויעקב עיקר דירתו אצל לאה ולא יששכר. למה? לא בזכות יששכר אלא בזכות זבולון. בגלל שהם, החבר'ה של זבולון, הם עושים את התפקיד שכולנו היינו צריכים לעשות. את התפקיד של להכין את העולם לגאולה, לעשות את העולם למקום טוב יותר וקדוש יותר, לגלות את אלוקים בעולם. דווקא אנשים כשנמצאים בחוץ ומנהלים שיחה ולא שוכחים לשאול, הנחת תפילין היום, את רוצה נרות שבת, הם נותנים מעשר לצדקה מהרווח שלהם, נוהגים שבעסק יהיה מזוזה, לארגן שיעור תורה, לראות איך לחבר את העסק עם הקדוש ברוך הוא. זה התפקיד החשוב שלנו בעולם, ואת זה עושים זבולון. הנה סיפור מתוק ויפה שממחיש את הכוח של אנשי העסקים. היה יהודי בברוקלין, בקרונייטס, איש עסקים, חבדניק, קראו לו יצחק נמס. ויצחק הזה התעסק במסחר של בולים. היה קונה ומוכר כל מיני סוגים של בולים. יום אחד הוא שמע על יהודי בשם רוברט טנקל, שהוא היה גם איש עסקים גדול שהתעסק במסחר הבולים, והם ישבו לפגישה אחרי הרבה דיונים ושיחות, משהו שבאמת היה אמור להניב הרבה רווחים, עסקה גדולה ומשמעותית, אבל הראה פיצוץ והעסקה לא יצאה לפועל. אכזבה גדולה, אבל יצחק נמס חבדניק יודע שאם הקדוש ברוך הוא יפגיש אותו עם רוברט, אז הכל משמיים. אז הוא אמר, כנראה שצריך לעשות פה איזושהי עבודה רוחנית, איזושהי שליחות. אז הוא פנה לרוברט ושאל, אולי תיקח על עצמך את מצוות הכשרות, להקפיד לאכול כשר בבית. רוברט חייך, אומר, אשתי מספיק מבוגרת, כבר שנים מבשלת מתכונים אחרים ואוכל אחר ממה שאתה מכיר.
לא אפשרי שנתחיל לאכול כשר. יצחק נמס נפרד לשלום, חזר לביתו, עברה תקופה ופתאום הוא שומע שהשם ישמור, רוברט ואשתו היו מעורבים בתאונת דרכים קשה, תאונת דרכים קטלנית, ואשתו מתה במקום, ורוברט נמצא בבית בשיקום. מיד יצחק נסע לבקר אותו, להתעניין בשלומו, ביקר אותו מספר פעמים, ובאחד מהביקורים הוא פנה אליו ואמר, רוברט, אתה זוכר פעם דיברתי איתך על שמירת כשרות, אולי עכשיו זו הזדמנות להתחיל לשמור כשרות. רוברט אמר בכאב, אין לי מי שיבשל אוכל, אני קונה אוכל, איפה אני אקנה אוכל כשר? אמר לו יצחק עם זיק בעיניים, וואו, אם אתה מוכן לאכול כשר, אני אדאג לך כל שבוע להביא לך 7 מנות של אוכל כשר קפוא, כל יום תוציא מהמקפיא תחמם מנה אחרת. מזל וברכה. יצחק חזר לקרונייץ באותם ימים, איפה שהיה חנות לממכר של אוכל, קטרין, קפוא, בשר, מנה טובה וכשרה, רק בברונקס. כל יום ראשון הוא היה נוסע ברכבת תחתית, וסיפור של 2 שעתיים כל צעד, עד שהוא היה קונה את האוכל, ומגיע לרוברט, ומשאיר אצלו את כל המנות לכל השבוע, וחוזר הביתה, עלה הרבה כסף, הרבה מאמץ, הרבה כוח, אבל הוא לא ויתר. אחרי כמה חודשים, רוברט פונה ליצחק ואומר, תשמע ידידי, תעזוב, חבל על הטרחה, על המאמץ שלך, לנסוע כל פעם, אין צורך. אומר לו, יצחק, למה? יצחק היה בטוח שעם הזמן רוברט יאהב את הכשרות, ירצה להיעדר, ירצה לבד אפילו לקנות אוכל כשר, הוא אומר שלא צריך. אז רוברט אומר ליצחק, תשמע, האוכל מלוח מדי, יותר מדי מלח. אומר יצחק, אין בעיה, אני אגיד לקטרינג שיביאו לך מנות מופחתות מלח, משהו בטעם שלך. הוא אומר, עזוב, אין צורך, גם ככה את המנות אני מביא לכלב שלי לאכול. בשביל יצחק זה היה כמו אגרוף לפנים, מעלומה למוח. מה? הוא חודשים, כל שבוע, נותן את חייו, נשמתו, כוחותיו, כספו, נוסע שעות הלוך חזור. מה? בשביל שפודל יאכל בשר כשר? במקום שרוברט יתחיל לשמור על כשרות? הוא חזר הביתה מרוסק. כמה שהוא השקיע, הכל ירד לטמיון. אחרי כמה שנים, הם מקבלים טלפון, משפחת נמס, עונה אשתו של יצחק, ומעבר לקו מדבר שליח של חב"ד שאומר להם שיש קבוצה של סטודנטים שרוצים לבוא לברוקלין, לקרונייץ, לראות מה זה שבת יהודית. האם הם יוכלו להתארח אצלכם חלק מהסטודנטים? גברת נמס אמרה בשמחה, למה לא? אחד מהבחורים שהגיע מאוניברסיטה יוקרתית בארצות הברית, לא רצה לאכול, כמעט שלא דיבר. שאל אותו גברת נמס, למה אתה לא אוכל? למה אתה לא תואם שום דבר? הוא אומר, אני לא באתי לחזור בתשובה. אני רק באתי לראות איך נראית משפחה יהודית חסידית, ואני אגיד לכם למה זה מעניין אותי. היה פעם אדם שבמשך חודשים ארוכים, כל יום ראשון, היה מגיע לסבא שלי, להביא לו אוכל כשר, לדאוג שיהיה לו מנות כשרות, כל כך היה חשוב לו שהוא יאכל כשר. ואני כבר שנים מחפש לראות מי הם האנשים הערכיים האלו, האנשים הטובים האלו, שיש להם כזה אמונה, כזו דאגה. אומרת גברת נמס לבחור, לסטודנט, סבא שלך, קוראים לו רוברט טנקל? מיד הסטודנט אומר, איך את יודעת? היא אומרת, כי בעלי הוא זה שהלך להביא לו כל יום ראשון את כל האוכל. אותו בחור כמובן נשאר לסעודת שבת, לכל השבת, התחיל ללמוד, להתפלל, והיום הוא אבא למשפחה כשרה בישראל, משפחה שומרת תורה ומצוות. הוא בעצמו דואג שיהודים יאכלו כשר. הסיפור הזה מעביר מסר אחד, איך שאיש עסקים שידע בעסק שלו לשלב רוחניות, ידע שאם הוא נפגש עם אדם זה לא רק בשביל לחתום עסקה על בולים ולהניב כמה דולרים של תשואה, אלא מדובר פה על מפגש גם רוחני שצריכים לראות איך לקחת את הפגישה הזו למקום יהודי, ובזכות זה הנכד הקים משפחה גדולה בישראל. לא סתם, רוב עם ישראל הם מהחלק של זבולון. הם אנשים שעובדים קשה לפרנסתם. כי עיקר התפקיד של העם היהודי זה להכין את העולם לגאולה, לעשות את העולם למקום שמרגישים בו את הקדוש ברוך הוא. יש לך עסק, יש לך חנות, אתם אנשים שעובדים לפרנסתכם, תראו איך בעסק הזה מכניסים את הקדוש ברוך הוא, איך נותנים מעשר, איך המזוזה כשרה, איך מארגנים איזשהו שיעור תורה,
איך לפני חנוכה דואגים שכל האנשים בחברה, כל האנשים שאתם פוגשים ידליקו נרות חנוכה. כל הזמן יש מה לעשות. רק צריך לחשוב על השותף המרכזי, על בורא עולם. זה הסוד של יעקב אבינו. הוא עבר להיות אצל לאה דווקא אחרי הלידה של זבולון. איפה ההצלחה הגדולה של יעקב הייתה בחיים? דווקא כשהוא עבד קשה לפרנסתו בחרן אצל לבן חמיו. ושם הוא הקים את 12 השבטים. שם הוא הצליח. כי שם, ברחוב, בעבודה, שם בונים את העולם. היה פרופסור גרין, אחד מהפרופסורים הכי גדולים ומומחים בארצות הברית, נבחר על ידי נאסא להיות מהחוקרים האם יש חיים על המאדים. הוא התקרב לחב"ד, לרבי מלובביץ' מלך המשיח, התחיל לשמור תורה ומצוות, והוא פנה פעם לרבי, הוא אומר, התחילו לשאול אותי שאלות על יהדות, ואני מוצא את עצמי בהרצאה אחרי הרצאה שאני צריך לייצג את היהדות ולהסביר, אני מרגיש שאני לא ראוי לזה. הרבי אמר לו, פרופסור גרין, תמשיך להביא את האור היפה של היהדות לכל מקום. אני מקנא בך, כי אתה יכול להגיע לאנשים שאני לא יכול להגיע אליהם. אתה זבולון, אני יששכר. אתה פרופסור גרין, אני פוגש את העולם, נמצא בעולם, מכין את העולם למקום טוב יותר. אז זה התפקיד של כל אחד מאיתנו. לא להיות כמו אותו בן שירש חנות ובזמן הפנוי קורא עיתונים ושומע רדיו, אלא להיות כמו האבא, כמו יעקב אבינו, שדאג לנצל את הזמן לעוד פרק תהילים, לעוד משנה, לעוד מעשה טוב, להשפיע על עוד חבר ועל עוד אדם. נסיים במה שהרבי כותב ביום יום. עבודת בעל עסק מתחלקת לשניים. עבודה עם עצמו, כאשר הוא יושב בחנות ויש לו שעה פנויה ללמוד משנה או פרק תניא, עליו להיות בקיא בדברי תורה בעל פה, חומש, משניות, תהילים, שהוא הולך ברחוב יחזור עליהם. והדבר השני, עבודה עם הזולת. בעת הדיבור בענייני העסק, יסובב הדיבור לספר איזה סיפור תוכני, ולמצוא עילה וסיבה לעורר על לימוד תורה וקיום מצוות. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.